היי, שלום לכולם, אני אורקמון, וברוכים הבאים לסופר פנטזי קינגדום, הפרק הרביעי. והיום אני חושבת בעצם להתחיל עם ה-Undead, ונראה מה יש שם. אני חושבת שזה פשוט קינגדום שונה לחלוטין, עם כל מיני מבנים שונים ודברים, אז בואו נתחיל, בואו נראה. אוקיי, אז אנחנו מתחילים עם הקינגדום מההתחלה, מ-level 1 עוד פעם, ויש לנו הירו שונה. וכמובן שאין לנו עוד דבורים. בוא נראה אם בארמורי, כן, יש לנו 4 דבורים, אז אנחנו עדיין שומרים את פרוגרס מהממלכה השנייה שלנו. אוקיי, בואו נתחיל. אוקיי, אז ברוך הבא ל-Undead. אוקיי, אז אנחנו מתחילים בבניית הארון, כמו תמיד. אני חושבת שאנחנו צריכים את הפמפקין. לעומת זה שהוא לא ממש אומר. גם אין כאן את המספרים כמו שיש... הנה, בונפייל יש 5 מתוך 5, אבל פמפקין אין לו מספרים. אוקיי, זה הכי קרוב נראה לי שאני יכול לבנות, אז בואו נבנה את זה פה. אוקיי, אז יש לנו גרייבים שיופיעו לנו בעיר, וכל אחד מהם בעצם מוסיף לנו וורקר כל יום. אבל הוורקרים שלנו הם סקלטונים. אוקיי, אז כל יום אנחנו מקבלים וורקר, אבל הוא גם דיקיי. אוקיי, מעניין. אנחנו צריכים קווירי. יש כאן כמה רוק, אבל לא הרבה. זה מפוזר בכל מקום. פשוט נבנה פה. But just how much of each resource you need. אוקיי, אז עכשיו אנחנו לא אומרים בעצם, אנחנו לא שמים כאן פשוט סקלטון ותאבות פה, אלא אנחנו אומרים בעצם כמה ריסורסים אנחנו רוצים מהסטון. אז עכשיו כאילו שמנו אחד שיחצבו אחד וזהו, כבר לא יעבוד בזה. אוקיי, אנחנו צריכים לחכות עכשיו שהם יעשו את העבודה. יש את הזומבי קרייר, אבל הם יכולים בעצם לעבוד כל היום, הם איטיים אבל הם יכולים לעבוד כל היום. אוקיי, אני צריכה לקבל סטון ולבנות מוזיאון. מה זה? אני לא רואה את זה. אולי כאן? לא, כאן זה רפאר. כאן, אוקיי, יש לנו גם אוכל אחר, יש לנו קנדי, ראט, פמפקין. כן, אז פמפקין זה בעצם האוכל שלנו. מעניין, אבל מי אוסף את זה? אם כאן אוספים את זה? לא, אתה אוסף רץ. אוקיי, בסדר. עכשיו שמנו אחד, נפעיל את המשחק, אז הנה יש לנו כאן סקלטונים. אוקיי, נראה שיש לנו די הרבה סקלטונים. נשים פה אפילו עוד סטונים להיחצב. וזה נראה לי הקריורס, שהם איטיים אבל יכולים לקחת דבורים עם כל המבנה שלנו. יש כאן את האוגרים האלה, הירוקים, אני לא יודעת בדיוק מה הם עושים. אוקיי, אז באים אלינו אנשים, יש לנו פה את ההירו שהגן עלינו לבינתיים. אוקיי, אז יש לנו 3 סטון
ועכשיו הוא רוצה שנבנה מסוליון. אוקיי, אז זה בקטן. ומה זה הולך לעשות? אוקיי, אז הוא מייצר לנו וורקרים. אוקיי. יש כאן עוד אחד? לא, אין כאן עוד אחד, אז אני מספר עוד אחד. מה המקסימום? 6 שזה המקסימום כאן. ואז אנחנו בעצם צריכים לתקן את הטירה. מעניין איך אנחנו אוספים בונס. בוניארדס. אוקיי, בסדר, אז נאסוף עוד סטון אחד. ונבנה את מה שהטוטוריאל רוצה שנבנה, ואז נאסוף את הבונס. נתקן את הטירה וכל השאר. נראה שהם פשוט הולכים למקום הלא נכון, הם רודפים או שאלה שלנו. כי נראה שהאויבים, כן, הם נראים שלנו, הם פשוט סקלטונים שמתרוצצים להם ומגנים. אוקיי, אני לא יודעת, כן, אז יש כאן סטון אחד, בסדר. אז מחר נוכל לבנות את המוזלון. כמובן שאין לנו שום דבר בטאברן, בגלל שאין לנו הפירו. אוקיי, אז כולם פה נחשבים ניו, בגלל שזה כאילו ממלכה אחרת ממה שהיינו אז. זה הכל חדש פה בשבילנו. בואו ניקח את הרונסקרייב, נשים אותו פה. תודה רבה, ואני אשמח כאן אם תיקח את הסטון. בואו נשים פה שיעשו 3 רץ. אני רואה פה שרץ ופה שרץ. והנה עוד אחד. זה צ'ורץ', גם צ'ורץ' זה נקרא, קצת מוזר שזה נקרא צ'ורץ', אבל בסדר. הייתי מצפה שזה יקרה משהו אחר. אוקיי, אז בנינו מוזיאון, זה כאילו ההאוס, אבל של הממלכה הזאת. הוא מייצר סקלטונים אחרי זמן מסוים, אז אנחנו לא נגמר לנו העובדים. קטקומפס, הם נותנים לנו גישה לקטקומפס, אני לא יודעת בדיוק מה זה. אוקיי, אז בואו נשים פה 3 טונס שיאספו. כן, אז יש לו בר שמתעלה לאט לאט. יש כאן שלט כמו Welcome כזה. אני לא יודעת אם לממלכה של Undead יהיה שלט של Welcome, אבל מחשבה יפה. אוקיי, יש לנו פה לורי. אוקיי, כביש חדש, יש לנו את זה עוד פעם. אנחנו יכולים לבזבז את השארטס בשביל לקבל סטון, לא סטון, בון. אוקיי, קרוסבורמן. כאן יש לו בעצם קווסט. הוא לא למות הפעם זה פשוט להפסיד. כן, אני משערת שאנחנו undead, אז אנחנו לא יכולים למות. יש כאן את הקלאון. הוא עולה 5 בון, הבנתי. אז כאן בעצם אנחנו לא סוחרים. אוקיי, זה קצת מוזר. אנחנו לא סוחרים את הדמויות הרגילות, כמו שיש לנו בממלכה החיה הרגילה, אלא אנחנו סוחרים דמויות אחרות, והדמויות השניות, למשל הקרוסבו, ששם בממלכה החיה אנחנו קונים אותו, אז פה זה בעצם קווסט. אוקיי, זה כמעין הפוך כזה, אז זה בהחלט מחשבה יפה. בואו נעשה את הבונס. כן, הוא אומר שאנחנו יכולים
בעצם לחשוף כבישים חדשים עם הגלורי. כן, כבר עשינו את זה, אפשר להגיד. בואו נעשה פה בונס 5 ו-6. אוקיי, אז כל אחד מהריסורסים פה יש לו בעצם שונה, רייט שונה של כמה הכי הרבה אנחנו יכולים. אז נאסוף את הבונס, נשפר את הטירה. אני חושבת שנאסוף גם סטון. אוקיי, רון סקאי מקבל אוכל. אוקיי, יש לנו שתי גלורי. סוויץ' פלנט. ביוב. יש לנו עוז שהוא מג'ונרט פה. לי בעצם עובד. אנחנו צריכים עוד בילדיגריה גדול. אוקיי. אז אנחנו צריכים לבנות אותו, זה הדבר הזה, 4 עצמות. כן, בואו נבנה את זה, אחר כך נשדרג את הטירה. יש לנו בינתיים סקיילי אחד. טוב, מה זה שאני רואה פה כמה? כן, זה כמה. אז למה הוא אומר שיש... זה איידל. אז אנחנו יכולים לשים פה. אוקיי, הבנתי. אני יותר אוהב את המערכת הזו, שפשוט אומרים לו כמה אנחנו רוצים, והם פשוט ייקחו אותם. וגם פה נראה שיש לנו בעיה קצת עם קריורס, יש לנו 2 שהם הולכים מאוד איטי, ואנחנו נרצה אותו. יש לנו 2 מזון, אנחנו צריכים רק אחד, אז זה בסדר. זה צריך 4. אז עוד 2 בונס. הם ממש לא מהירים. אוקיי, יש לנו 4, בואו נבנה את זה. אוקיי, אז הוא אומר לנו שאנחנו צריכים זומבים ולבנות האוס. אז יש לנו כאן גם האוס, הוא בעצם צריך את העוז הזה, בעצם מה שהוא מייצר, והוא צריך די הרבה מזה, ובינתיים אין לנו הרבה מה לעשות, כי נראה לי שעכשיו נשדרג את הטירה. אין לנו פה הרבה אפשרויות לבנות, יש לנו רק עוד אחד קטן ובעצם עוד 2 קטנים וזהו. בואו נראה, אולי הגלוריה פעם ניתן לנו מספיק בשביל לחשוף עוד אחד גדול. אוקיי, אז יש כאן עוד אחד גדול. פאמקין וסול הנטר, אוקיי. יש כאן עוד כמה בניינים. בואו נראה מה יש כאן, בטח קטן. אוקיי, זה כביש לבחוץ, זה היה לא צפוי. אוקיי, יש כאן בון. טוב, נראה לי שזהו לבינתיים, אין לנו דבורי לחשוף. אין. וכמובן שיש לנו את המלך, עם קופסה שאפשר גם ללחוץ עליה, שזה במקום כלב בממלכה החיה. והוא בינתיים מייצר לנו קוינס, אפשר להחליף אותו גם לייצר פייף.
אז נעשה לעוד, נעשה כאן גם לעוד. אוקיי, נעיץ קצת את העניינים. יש לנו 3, אנחנו צריכים כמה? 7. וזה גם המקסימום שאנחנו יכולים בעצם שיהיה לנו. אוקיי. הוא מייצר די לאט, אבל יש לו כבר 7 בפנים. אנחנו צריכים עדיין הרבה מובילים. אוקיי, מתחילים להתקרב, אבל עדיין לא מסכנים אותנו. כמה עוד אוכל יש? אין לנו אוכל, אז בואו נשים פה 1. אוקיי, ויש לנו עוד אחד גדול. וכאן יש לנו עוד כביש. אוקיי. בואו נעשה את זה וישר נמנה את ההאוס שהוא רוצה. יפה. מוזיאומס שהם הגרייביארד שלנו, והצ'רץ' לכולם יש כניסה לקטקומבס. אוקיי, הבנתי. אז כל המבנים שלנו, זאת אומרת ההאוס, הצ'רץ' ועוד כל מיני דברים, הם בעצם יכולים לשמש כמעין קיצורי דרך. אז למשל, הם יכולים, הקרייר יכול פשוט להיות מוספם פה ולהמשיך לקחת משהו ואז לחזור וישר לצאת נגיד מהבית או דברים כאלה. זאת אומרת שהם איטיים, אבל יש להם קיצורי דרך. זאת אומרת שאפשר להיות אסטרטגי במיקום שאנחנו שמים. אוקיי, שדרגנו את הטירה ונראה שעכשיו יש לנו 3 קריורס. אוקיי, זה בעצם אותו דבר. יותר טקס. מה זה הבניין הזה? זה מה שבעצם עשינו בעוז. אוקיי. כאן לא נראה שיש כביש חדש. הוא אומר לנו להשתמש בקטקומבס. אני לא ממש יודעת איך הם בעצם יעשו את זה. אני צריכה אולי עוד בניין כאן באמצע. אוקיי, אנחנו לא במצב כל כך טוב. האירו שלנו פה עושה נזק, אבל לא הרבה. וכמובן שאנחנו אוכלים עכברים, אז 1 XP. זה אותו אחד שנותן לנו את המגינים גם בממלכה החיה. אז גם זה קצת מוזר והגענו ל9 פוינטס. אז אם היינו מתחילים עם עוד כהן אחד, היינו יכולים בעצם לקנות. לא. אוקיי, ומחר יש לנו כבר את הבוס. ובקושי שיש לי אנשים, אני לא יודעת אם נצליח
בבוס. אוקיי, אני יכולה לסחור כאן מישהו. בואו נראה מה יש בהמשך הכביש. עוד הרבה דברים. אוקיי, אז הוא רוצה שנחסל את הבוס הראשון כאן, באנדד. טוב, היא נכנסה לתוך הבית וכאן זה נגמר. ובינתיים כאן כלום. יש לנו את אותו, הוא ריינג'. ריינג' ייתן לנו קצת יתרון מסוים. הוא לא 6 טון, נראה לי שאני אקח אותו. ובואו נשים אותו. הוא עולה 2, ואת הקלאון אני גם רוצה לקחת. ויש לנו 6, כן, אז אפשר פשוט לשים אותו פה. הם ריינג'ד, אז הם בסדר, הוא... אין לו ריינג' משהו. יש לו הרבה שטח מת, קרוב אליו. אוקיי, כאן יש לנו אחד. בואו נפתח את זה שנתחיל עם יותר סטון. להשתמש קומבס. אולי לא נצליח לעשות את זה עכשיו, אנחנו צריכים להיות קצת אסטרטגיים עם זה. מוזיאום הוא מאפשר קטקומב, האוס מאפשר קטקומב, ומי עוד? גרייביארד. והצ'רץ'. אז אולי לתקן את הצ'רץ' והוא ייתן לנו. בשביל זה אנחנו צריכים Stone to blocks. זה בלוקס, נכון? כן. אוקיי. אז בואו נעשה את זה. ונשים פה... אז זה בניין שכן מתנהג עם עובדים, אוקיי. זה קצת מוזר. כאן אנחנו שמים כמה ריסורסים אנחנו רוצים. וכאן אנחנו שמים עובדים שעבדו בהם. אוקיי. הייתי משער שאחרי שאני אתקן את הבניין הזה, אז בעצם הם ישמשו אולי בשביל להעביר את הסטון. אני לא יודעת ממש. אוקיי. נראה שאנחנו מתמודדים הרבה יותר טוב. אתה מושך את האויבים אלינו. הוא עושה דאמג' כן, אבל הוא גם מושך אותם אלינו. והוא גם לא עושה להם סטן. אני לא יודעת כמה זה טוב בשביל הרמות הבאות שלנו, הימים הבאים. הייתי רוצה להשאיר את האויבים שלי רחוקים ממני, אבל בסדר. אוקיי, אנחנו צריכים עוד אוכל, אנחנו צריכים 3. בואו נשים כאן 3 עכברים. זה צריך 3 בלוקים. יש לנו כבר 2. הוא לוקח. מה הסקילטון הזה עושה? הוא הולך לצוד עכבר. אוקיי, יש לנו פה עוד לפתוח כביש עם גלורי. יש לנו עוד משהו עם גלורי כאן. אוקיי, יש לנו את הבוס. הבוס הוא אותו אחד שכבר התקדנו בו. ההירו שלנו יכול להגיע לבוס. זה יפה, אנחנו פשוט הורגים אותו בקלות. זה לא היה צפוי. אוקיי. את זה אני רוצה. עם עוד ווקר, אבל זה עולה 3, שאין לנו כרגע.
אוקיי, לא ממש ידוע מה זה, זה בטח עוד שלט. כאן. אוקיי, אז אני חושבת שאנחנו רוצים לאגור שארטס. יפה, יש לנו את הבוס הראשון. או, זה יפה. זה מאוד יפה, היל. מתי שאנחנו הורגים מישהו, כולם בעצם מתרפים. זה יפה מאוד. אוקיי, בואו נמהר טיפה. אני רוצה שזה יגיע אלינו, יפה, אנחנו יכולים לעשות את זה. Hunted Workshop. is hunted and workers by itself. אוקיי, הבנתי, הוא עובד בעצמו. אז אנחנו שמים כמה קריורס אנחנו רוצים, הבנתי. אז אנחנו לא שמים כמה אנשים עובדים פה, אלא כמה קריורס אלה ילכו אליו ממנו. אוקיי, זאת מחשבה שונה. upgrade the query. איפה ה-query שלנו? זה ה-query. remove graves to find bloats. מה זה bloats? אוקיי, אני מקווה שיש לנו אוכל לכולם. כן. אוקיי, גלורי. יש לנו, אופה. אוקיי. כאן עם פייף אנחנו יכולים לקחת death twist. אוקיי. ובינתיים לא נראה שיש עוד משהו. כאן יש לי סטונס, לאמר אותם לבלוק. בלאד אין לנו, וגם אנחנו צריכים עוד כאן עכברים. סטונס אני חושבת הוא לא נותן לי להנמיך פחות מה5. כנראה שכבר העובדים עליו אז הוא לא נותן לי להנמיך בגלל זה. הכל כאן עובד שונה מהמלאכה החיה. מה אנחנו צריכים בשביל לעדכן אותך? זה 5 כאלה. זה בעבודה. הם מאוד איטיים, נראה לי אנשים פה עוד אחד. אתה בטח צריך... סטון. רגע, לא יודעת מה אני רוצה לשדרג אותך. הקלאון, מה אתה צריך? 10 באונס, אין לנו... זה בדיוק 10. יהיה קצת קשה בטח לאגור 7 סטון. לא סטון בון. אוקיי, כאן הוא מלא. עכשיו הוא לוקח כנראה שאין לו ממש דרך לעשות טלפורט לאנשהו. הרגו לנו אחד. לא נראה לי שנשאר חיים הרבה זמן. אולי נשרוד את זה, אבל היום הבא כבר לא נשרוד. וגם היום הזה אני בספק. לא, דווקא נראה שנשרוד. אוקיי. אוקיי, אז יש לנו עוד משהו שהוא בעצם לתמיד, אבל לא נראה שזה ביחד עם המלאכה השנייה. זה גם כן שונה, זה...
אחרת. בואו ניקח נראה לי את הקלאון. יש לנו עוד משהו לפתוח כאן. עוד חלקה גדולה. מעט. פילד. נשים אותו עליך. נתנה לנו פשוט משהו בחינם. אוקיי, יש לנו 4, בואו נעשה את זה. נקבל עוד ווקר בפעם הבאה, זה יהיה מועיל. אוקיי, הם עושים את זה, ואני יכול עכשיו לשדרג אותו. אוקיי, אז אותו דבר, יש לנו פה ספיישל ג'וב, ואנחנו יכולים להפעיל ולבטל אותה. הם יצאו טרז'ר מסוים, והם יצאו סטון. אוקיי, אז אנחנו משמידים את הקברים, זאת אומרת שיהיה לנו פחות עובדים גם. אז אנחנו צריכים לבחור אם אנחנו רוצים יותר עובדים או יותר מהריסורסים שנקבל מזה. שלא הבנתי מה זה בלוט, אנחנו כן מקבלים איזה סטון. ונראה לי שבינתיים נבטל את זה. יש לנו כאן עוד כמה סטונס בטח, נכון? כן, יש לנו פה. כאן זה פול. בואו ניקח כאן כמה בונס. מה אתה? כן, זה רושם. יש סיכוי מסוים שהמפלצות יהיו מוטנטים יותר חזקים, ואז הם נותנים לנו שרדים, כמו המפלצת הזאת. אין לנו אוכל. זה מבלבל שכל הזמן צריך להגיד כמה אנחנו רוצים. במקום שפשוט תהיה כאן עובדים שתמיד יעבדו. הוא כמעט מת. הוא מת. אבל שרדנו. אוקיי, נראה לי שאנחנו בסוף הריצה. תכלס פחות אהבתי את הממלכה הזאת. נראה לי אני עדיף לשחק קצת בממלכה החיה. אבל טוב לראות ולדעת מה יש פה. אוקיי, אז אנחנו צריכים כאן 3 פעמים לעשות את זה. אוקיי, דאמג'. אוקיי, זה הדאמג' של הדפוויסט. בלאד אנחנו לא צריכים. וזה עוז. כן, תן לי עוז. יש לנו עוד אחד, או אחד הזה לא יספיק לנו למשהו. יש לנו עוד איזשהו כביש לפתוח. כאן אנחנו רוחקים את זה, נשים פה עוד אוכל שיהיה לנו גם לפעם הבאה. אולי נבנה פמפקין פארם. ואולי אפילו... הנה, בלואוס, הבנתי. אוקיי, בואו נעשה פמפקינס, כשאנחנו משמידים קבר אנחנו מקבלים בלוט, וזה נראה לי בלוט, וזה בעצם עוד סוג של אוכל אנחנו יכולים לעשות ממנו. כן, זה קצת נשמע
לא טוב לאכול אוגר או בן אדם ירוק, אבל זה כנראה מה שהם אוכלים פה. כן, מאוד יכול להיות שזה הסוף שלנו. כן, זה הסוף. אוקיי, ריצה טובה. יש לנו הרבה דברים חדשים. יש לנו כאן 5 קראונס. יפה. ו8 שרץ גם שאספנו. ריצה טובה להתחלה של אנדד. אוקיי. יפה. ואני חושבת שבעצם נחזור לממלכה הרגילה בפעם הבאה. ואני מקווה שנהנתם. וביי ביי.